שיר השירים אשר לשלמה, איש הקני מנשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין. לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך, על כן אלמות אהבוך. משכני אחריך, נרוצה הביאני המלך, חדריו נגילה ונשמחה בך. נזכירה דודיך מיין, מישרים אהבוך. שחורני ונבא, בנות ירושלים, כעולה כדר קירות שלמה. אל תראוני שאני שחרחורת, שזפתני השמש. בני מי ניחרו בי, שמוני נותרה את הכרמים, כרמי שלי לא נטרתי. הגידה לי שאהבה נפשי, איך תראה, איך תרביץ בצהריים. שלמה יהיה כעותיה על עדרי חבריך. אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצאן, וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. לסוסתי ברכבי פרעה, דימיתי חייתי. נבוא לחייך בתורים, צווארך בחרוזים. תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו. צרור אמור דודי לי בן שדי ילין, אשכול הכופר דודי לי בחרמי עין גדי. הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. הנך יפה דודי אף נעים, אף ארסנו רעננה. קורות בתינו ארזים, ראיתנו ברוטים. אני חבצל את השרון, שושנת העמקים. כשושנה בין החוכים, כן ראיתי בין הבנות. כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים. בצילו חימדתי, וישבתי ופריו מתוק לחיקי. הביאני אל בית היין, ודגלו עלי אהבה. שמחוני בשישות, רבדוני בתפוחים, כי חולת אהבה אני. שמאלו תחת לראשי, וימינו תחבקני. השבעתי אתכם בנות ירושלים, בצבאות או בעלות השדה, אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. כל דודי הנה זה בא, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. דומה דודי לצבי או לעופר האיילים, הנה זה עומד אחר קטלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. ענה דודי ואמר לי, קומי לך רעייתי יפתי ולכי לך, כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו. הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו. התאנה חנתה פגע, והגפנים סמדר, נתנו ריח. קומי לך רעייתי יפתי ולכי לך, יונתי בחג והסלע,
בסתר המדרגה, הראיני את מראייך, השמיני את קולך, כי קולך ערב ומראך נווה. החזו לנו שועלים שועלים קטנים, מחבלים כרמים, וכרמנו סמדר. דודי לי ואני לו, הרואה בשושנים, עד שיפוח היום ונסו הצללים. סוף דמי לך דודי לצבי, או לעופר האיילים, על הרי באתר. על משכבי בלילות ביקשתי, את שאהבה נפשי ביקשתיו, ולא מצאתיו. אקומה נא ואסובבה בעיר, בשווקים וברחובות, אבקשה את שאהבה נפשי, ביקשתיו ולא מצאתיו. מצאוני השומרים הסובבים בעיר, את שאהבה נפשי ראיתם. כמעט שעברתי מהם, עד שמצאתי את שאהבה נפשי. אחזתי ולא ארפנו, עד שביאתיו אל בית אמי, ואל חדר הורתי. השבעתי אתכם, בנות ירושלים, בצבאות או באלות השדה, אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. מזאת עולה מן המדבר, כתמרות עשן מקוטרת מור ולבונה, מכל אבקת רוכל. הנה מיטתו של איש שלמה, 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה. איש חרבו על ירחו, מפחד בלילות. הפריון עשה לו המלך שלמה, מעצי הלבנון. עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. צאנה וראנה בנות ציון, במלך שלמה, בעטרה שהתרה לו אמו, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים, מבעד לצמתך שערך, כעדר העזים שגלשו מהר גלעד. שינייך כעדר הקצובות, שעלו מן הרחצה, שכולם מתאימות ושכולה אין בהם. כחוט השני שפתותייך, ומתברך נווה, כפלח הרימון רקתך, מבעד לצמתך. כמגדל דוד צווארך, בנוי לתלפיות, 1000 המגן תלוי עליו, כל שלטי הגיבורים. שני שדייך כשני עפרים, תאומי צביה, הרואים בשושנים. עד שיפוח היום ונסו הצללים, אלך לי אל הר המור ואל גבעת הלבונה. כולך יפה רעייתי ומומן בך, איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי. תשורי מראש המנה, מראש שניר וחרמון, ממעונות אריות מהררי נמרים. ליבבתיני אחותי קלה, ליבבתיני באחת מעינייך, באחד ענק מצווארונייך. מה יפו דודייך אחותי חלה, מה טובו דודייך מיין, וריח שמנייך מכל בשמים. נופת תיטופנה שפתותייך, קלה דבש וחלב תחת לשונך, וריח שלמותייך כריח הלבנון.
גן נעול, אחותי חלה גל נעול, מעיין חתום. שלחייך פרדס רימונים, עם פרי מגדים, כפרים עם נרדים, נרד וחרקום, קנה וקינמון, עם כל עצי לבונה מור ואהלות, עם כל ראשי בסמים. מעיין גנים באר מים חיים, ונוזלים מן לבנון, אורי צפון ובואי תימן. הפיכי גני, יזלו בסמיו, יבוא דודי לגנו, ויאכל מפרי מגדניו. באתי לגני, אחותי חלה, אריתי מורים בסמי, אכלתי ארי עם דבשי, שתיתי ינים חלבי, אכלו רעים, שתו ושחרו דודים. אני ישנה וליבי ער, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי, רעייתי יונתי, תמתי שראשי נמלט טל, קבוצותיי רסיסי לילה. פשטתי את כותנתי, איככה אלבשנה, רחצתי את רגליי, איככה תנפם. דודי שלח ידו מן החור, ומאי המו עליו. קמתי אני לפתוח לדודי, וידיי נטפו מור, ואצבעותיי מור עובר על כפות המנעול. פתחתי אני לדודי, ודודי חמק עבר, נפשי יצא בדברו, ביקשתיהו ולא מצאתיהו, קראתי ולא ענני, מצאוני השומרים הסובבים בעיר, היכוני פצעוני, נשאו את רדידי מעלי שומרי החומות. השבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תמצאו את דודי מה תגידו לו, שחולת אהבה אני. מה דודך מדוד היפה בנשים, מה דודך מדוד שככה השבעתנו. דודי צח ואדום, דגול מרבבה, ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב, עיניו כיונים על אפיקי מים, רוחצות בחלב יושבות על מלאות. לחייו כערוגות הבושם, מגדלות מרקחים, שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר. ידיו גלילי זהב ממולאים בתרשיש, מאב אשת שן מאולפת ספירים. שוקיו עמודי שיש מיוסדים על אדני פז. אנה הלך דודך היפה בנשים, אנה פנה דודך ונבקשנו עמך. דודי ירד לגנו, לערוגות הבושם, לראות בגנים וללקוט שושנים. אני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים. יפת רעייתי כתרצה, נבה כירושלים, איומה כמגדלות. הסבי עינייך מנגדי, שהם מריבוני, שערך כעדר העזים שגלשו מן הגלעד. שינייך כעדר הרחלים שעלו מן הרחצה, שכולה מתאימות ושכולה אין בהם. כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך, 60 המה מלאכות ו80 פילגשים, ועלמות אין מספר. אחתי יונתי תמתי, אחתי לאמה, ברא היא ליולדתה. ראו הבנות ויאשרוה, מלאכות ופילגשים והללוה. מזאת הנשקפה כמו שחר, יפה כלבנה, ברק החמה, איומה כנגדלות. אל גינת האגוז ירדתי לראות, בי הנחל, לראות הפרחה גפן,
הנצו הרימונים. לא ידעתי נפשי שמתני, מרכבות עמי נדיב. שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך. מה תחזו בשולמית כמחולת המחניים? מה יפו פעמייך בנעלים, בת נדיב חמוקי ירחייך כמו חלאים. מעשה ידי המן שררך הגן הסהר, על יחסר המזג. בטנך ערמת חיטים סוגה בשושנים, שיני שדייך כשני עופרים תאומי צביה. צווארך כמגדל השן, עינייך ברכות בחשבון, על שער בת רבים אפך כמגדלות, הלבנון צופה פני דמשק. ראשך עלייך ככרמל, ודלת ראשך כארגמן. מלך אסור ברהטים, מה יפית ומה נעמת, אהבה בתענוגים. זאת קומתך דמתה לתמר, ושדייך לאשכולות. אמרתי אלה בתמר, אחזה בסנסיניו, ויונה שדייך כאשכולות הגפן, וריח הפך כתפוחים, וחיכך כיין הטוב. הולך דודי למישרים, דובב שפתי ישנים. אני לדודי ועלי תשוקתו, לך דודי נצא השדה, נלינה בכפרים. נשקים על הכרמים, נראים פרחה הגפן, פיתח הסמדר, הנצו הרימונים. שם אתן את דודי לך, הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים, חדשים גם ישנים, דודי צפנתי לך. מתנך כאח לי יונק שדי אמי, אמצאך בחוץ אשכך, גם לא יבוזו לי. אנהגך אבייך אל בית אמי, תלמדני, אשכך מיין הרוקח מעסיס רימוני. שמאלו תחת ראשי וימינו תחבקני, השבעתי אתכם בנות ירושלים, מה תאירו מה תעוררו את האהבה עד שתחפץ. מזאת עולה מן המדבר מתרפקת, על דודה תחת התפוח. עוררתיך שמה חיבלתך, אמך שמה חיבלה ילודתך. סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך. כי עזה כמוות האהבה, קשה כשאול קנאה רשפיה רשפי אש שלהבותיה. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות לא ישטפוה. מי ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. אחות לנו קטנה ושדיים אין לה, מה נעשה לאחותנו ביום שידובר בה? אם חומה היא נבנה עליה טירת כסף, ואם דלת היא נצור עליה לוח ארז. אני חומה ושדה כמגדלות, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. כרם היה לי שלמה בבעל המון, נתן את הכרם לנטרים. איש יבוא פריו 1000 כסף, כרמי שלי לפניי, 1000 לך שלמה, ו200 לנוטרים את פריו היושבת בגנים. חברים מקשיבים לקולך השמיעני, ברח דודי ודמה לך לצבי, או לעופר האיילים על הרי בסמים. היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך השמיעני.